שלום לכולם, אנחנו מתחילים בסדרת שיעורים קצרים על מסילת ישרים. בגלל שהשיעורים הם קצרים, אז אנחנו לא קוראים ממש את הדברים בפנים, אלא אנחנו נדבר על הדברים, מתוך הבנה שאתם כבר קוראים את זה לפני. אפשר גם להבין בלי לקרוא לפני, אבל מומלץ לקרוא לפני. אני אגיד כל פעם במה אנחנו בעצם עוסקים. אז אנחנו נתחיל בעצם בהקדמה של הרמח"ל למסילת ישרים. אולי טיפ קטן על הקדמה. הרבה פעמים שאנחנו מתחילים לקרוא ספר, אנחנו אומרים, טוב, בוא נדלג על ההקדמה, ניכנס ישר לעניינים. אבל הרבה פעמים ההקדמה היא יותר חשובה מכל הספר, כי בהקדמה, א', המחבר אומר מה בעצם הרציונל של כל הספר שהוא בא לכתוב, והרבה פעמים, עוד הרבה מעבר לזה, המחבר בעצם נותן אולי את כל השקפת עולמו בכלל, או במיוחד בנושא שהוא הולך לעסוק בו, ולכן הרבה פעמים ההקדמות הפכו אפילו להיות לספרים בפני עצמם, כמו למשל הקדמת הרמב״ם למשנה, או הקדמת הרמב״ם לפרק חלק, 8 פרקים לרמב״ם, זאת אומרת שהפכו להיות בעצם נכסי צון ברזל בפני עצמם, מכיוון שבהקדמה היא מאוד מאוד חשובה. אז באמת מסילת ישרים בהקדמה מסביר בעצם למה הוא כותב את הספר, וגם את השקפת עולמו בכלל על כל ענייני לימוד המוסר וענייני חובת הלב. אז הרמח"ל פותח את ההקדמה שלו ואומר, את הספר הזה לא כתבתי ללמד לבני האדם את אשר לא ידעו. טוב, אם אני הייתי, נראה לי שכל אחד שמבין טיפה בשיווק, לא צריך להיות מבין יותר מדי גדול, יכול להבין שלא כדאי לכתוב משפט ראשון שאתה הולך לפרסם ספר, שאני לא הולך לחדש לך שום דבר. בעצם כל מה שידעת, אני הולך לכתוב פה כבר בספר. אני הייתי לכאורה סוגר את הספר ישר, מחזיר אותו למדף. ובכל זאת, המסילת ישרים הפך להיות אולי הספר הכי, ספר המוסר הכי בסיסי בארון הספרים היהודי. אז מה רוצה בעצם הרמח"ל? למה הוא הולך לכתוב לנו ספר אם אנחנו כבר בעצם יודעים את כל מה שהולך להיות כתוב בספר? אז אומר הרמח"ל, ממשיך ואומר, אלא כפי רוב פרסומם, או כנגד מה שאמיתתם גלויה לכל, ככה אלה מהם מצוי מאוד, והשכחה רבה. זאת אומרת, יש פה איזה פרדוקס מוזר, שאומר הרמח"ל, שככל שהדברים הם יותר מפורסמים, וידועים, ואמיתתם גלויה לכל, ככה אלה מהם מצוי, והשכחה רבה. למה? משהו פה לא הגיוני. האמת שהרב קוק, בספרו מוצר אביך, מבאר את הדברים האלה, ואומר שבאמת כל הנושא הזה של מוסר, ושל ענייני עמידות, ועבודת הנפש, זה דברים שאנשים חושבים שהם יודעים אותם. אין פה איזה חידוש שאנשים לא יודעים בכלל. למה? כי אנחנו עוסקים בסופו של דבר בנפש שלנו, שהיא קיימת אצל כל אדם. ותן דוגמה אולי הכי פשוטה, תשאל אפילו ילד קטן, אם הוא יודע מה זה אהבה, נכון? ודאי שהוא יגיד לך, מה? אני יודע מה זה, אני אוהב גלידה, אני אוהב את אמא ואבא, אני אוהב שחק כדורגל, ודאי שאני יודע מה זה אהבה. אז לכאורה אין מה ללמוד בכלל בדבר, מה יש ללמוד במה זה אהבה? אבל באמת אהבה היא מילה מאוד מאוד עמוקה, נכון? לא דומה אהבת הכדורגל או הגלידה לאהבת ההורים, ולא זה לאהבת השם, ובכל דבר כזה אפשר להעמיק מאוד מאוד, מה זה בדיוק הדבר הזה, המידה הזאת היא בנפש. וכן הלאה, בכל המידות ובענייני המוסר, הרב קוק אומר, זה יש לנו את ידיעת השמות. זאת אומרת, אנחנו מכירים את השמות של הדברים, כי אנחנו מכירים אותם, אבל אנחנו באמת לא מכירים אותם לעומק. ולכן אנשים חושבים שאין להם מה ללמוד בזה, כי אנחנו, תעביר שיעור עכשיו על אהבה, או על עירה, אני יודע מה זה, נו עירת שמיים, אני יודע, צריך לאהוב את השם, בסדר, מה יש ללמוד בדבר הזה? ולכן אנשים טעו ולא למדו מוסר, לא עסקו בדברים האלה. ואומר הרמח"ל, זו בדיוק הטעות. זאת אומרת, כי נגד מה שאמיתתם גלויה לכל, והם מאוד מפורסמים, אבל באמת, אנשים דווקא בגלל זה, לא מבינים באמת את הדברים לעומק, ולכן אני כותב את הספר, כי צריך ללמוד אותם לעומק, ובעצם בכל ההקדמה, הרמח"ל בעצם עוסק בדבר הזה, בחשיבות של לימודי המוסר, וענייני העירה ועבודת השם, ושזה יותר חשוב אפילו מהלימודים האחרים. עד כדי כך שהרמח"ל אומר על הפסוק, הן יראת השם היא חוכמה, שחז"ל אומרים, הן זה אחת,
שרק יראת השם היא חוכמה. זאת אומרת, אם אדם לומד פילוסופיה, אדם לומד מתמטיקה, אדם לומד ביולוגיה, זה לא חוכמה. זה לא נקרא חוכמה. רק יראת השם היא נקראת חוכמה. למה? מה זאת אומרת? מה הדברים האחרים לא חוכמות? אני חושב שהכוונה היא שבאמת את כל הדברים האחרים, ככה גם עולה מתוך הדברים של הרמח"ל, אני אומר את זה ככה במילים שלי, כל הדברים האחרים, אם אדם יודע אותם, הוא יכול להעביר את הידע הזה למישהו אחר, להסביר לו אותו, והידע עובר. נכון? גם המחשב יכול לקלוט את המידע הזה, זה מידע. נכון? יש לך ידע במתמטיקה, זה ידע. ידע ביולוגיה זה ידע. אפשר להעביר את הידע הזה במילים למישהו אחר. לעומת זה, להסביר למישהו מה זה באמת אהבה, זה לא יעזור שתסביר לו את זה במילים. זה לא ידע שאפשר להעביר אותו. זה משהו שאדם צריך להתבונן בו, ללמוד אותו בעצמו, להעמיק בו, לחוות אותו, להפנים אותו לתוכו, ורק אז הוא באמת יוכל להבין אותו. ולכן אומר, הרמח"ל, רק יראת השם היא חוכמה, כי זה באמת משהו שאדם חייב לעבוד עליו ולהעמיק בו ולהתבונן בו בפני עצמו, הוא לא יכול, זה לא מידע, זה לא משהו שהוא יכול לקבל אותו מאחרים. זה בעצם עיקר הדברים שהרמח"ל אומר פה בהקדמה. בעזרת השם שיעור הבא ניכנס לתוך הדברים עצמם לפרק א'.